יואו, מה קורה אנשים יקרים? כאן אמיר החום המשופל הראשי, והיום אנחנו בעוד אנבוקסינג משוגע. אני את האמת לא בטוח שזה מה שאני רוצה שיהיה פה, אבל לא משנה, מה שלא יהיה פה זה חייב להיות מגניב, זה חייב להיות מטורף. הזמנתי לי משהו מאמזון, אמזון היקרים הביאו אותו מהר כהרגלם, תודה רבה לאמזון. טוב, בוא נראה, הם רשמו לי פה משהו על הקופסה. שגאות, אחי, מכירים אותי, תן והמשופעל הראשי. וואו, אחי, לבלים, אין, הם מכירים, יודעים מי אני. חבר'ה, אמזון יודעים מי אני. נו, באמת, זה מטורף. טוב, אני יודע שהתגעגעתם לחבר הקטן פה. שיש לי כבר מלא מימז עליו בערוץ. טוב, אנחנו נתחיל לפתוח את זה. ככה, בעדינות, אנחנו יש לנו עוד הרבה אנבוקסינים לעשות, אנבוקסינים לעשות בערוץ. שגאות, וואה, אני מת לראות מה יש פה, ואני מקווה שזה מה שאני חושב שזה, כי אם זה זה, חבר'ה, אנחנו בטירוף חושים משוגע. איפה אני אשים את הסכין הרוצחת הזאת? טוב, רגע, אני מקווה ששומעים אותי מספיק טוב. אני עדיין לא הנדסתי לי פה איזה מיקרופון, אני עוד הולך להביא לי איזה מיקרופון שישב פה, נדבר ככה בלי לחץ, כי אני כל פעם עם המיקרופון עם היטי מגיע אליו, דבר אליי. היום ככה, כל היום. טוב. אוקיי, מה זה? זה? אני לא יודע, אני באמת לא יודע אם זה זה. אני אציא את זה, זה קופסה, בתוך קופסה, עם עוד קופסה עליה, מלא מלא קופסאות. קפסאת. טוב. חבר'ה, זאת הקופסה הראשית. תראו את הגודל שלה. תנחשו מה זה. אין ספק אם תנחשו את זה בזמן הזה שאני פותח, למרות שיש הרבה אנשים שהם כבר יודעים, מי שיודע לא להגיד את זה פה למטה, לא להגיד את זה, נו באמת, לא להגיד את זה, לא להגיד את זה, לא להגיד, לא להגיד אם אתם יודעים מה זה. אני לא יודע אם זה זה, סתם זה זה. חבר'ה, מה שרציתי הגיע, וואו, בונה, מה זה? כמה אריזות? אריזה ואריזה. ואריזה, ואריזה, ואריזה. תביא לי את זה. מה הסכין הזאת? מפחידה אותי כל פעם שהיא תראה פה. טוב חבר'ה, זוכרים שאמרתי שהערוץ הזה הולך להיות משוגע ומיוחד? אני לא סתם אמרתי, אני בן אדם של צחוקים ושגעות. תנו לי כל היום להשתגע לעשות שטויות. חבר'ה, הבאתי אוקולוס ריפט S, ואני הולך לשחק איתו מלא דברים מזויים ומצחיקים וגם דברים רציניים לפעמים, אבל חבר'ה, זה ואני, זה מוגזם, זה טרלול מוחלט, זה כל מה שאתם ראיתם עד עכשיו בערוץ של הסטלבט זה בדיחה, זה ואני מוגזם. טוב, בוא נעשה פה איזה פיזור קטן של דברים ונפתח, נראה מה יש לנו פה. אני לא יודע בעצמי מה יכול להיות. טוב, בוא נראה, הם אומרים פה מאחורה High Performance PC Gaming. טוב, זה אומר שהם משחקים עכשיו באיכות ממש גבוהה, בביצועים ממש גבוהים, גרפיקות גבוהות, Precision Tracking, שזה עוקב טוב אחרינו, זה של לנובו. מראים פה את Stormland, שאין לי מושג מה זה, זה של Insomaniac, מה? וביט סייבר שכולנו מכירים, Lone Echo, Defector, Google Earth VR ו-Asgard Wrath. מלא משחקים שאף אחד לא מכיר. אוקיי, אוקולוס דריפט אס, איך פותחים אותך? בטח אני צריך למשוך את זה. ואופה. אז המכסה הזה יוצא. נשים את זה רגע בצד, אחרי זה נחסה פה את הסדר. חבר'ה, אני מתרגש. יש לי את הפלייסטיישן VR, שיחקתי בו המון, אבל אף פעם לא הרגשתי שזה ממצה את קצה היכולת של גיימינג. כאילו, הפלייסטיישן VR הרגיש כמו ניסוי, שלא כזה הצליח תכלס, אני לא רואה מיליון חתיכות של זה, כאילו, אתם יודעים, כנראה נמכרו מלא, אני אסתכל אחרי זה, אני אכניס פה למטה, אני אכניס את כל מה שנמכר, אבל בכל מקרה, זה לא הרגיש לי כמו הצלחה לעומת האוקולוס וכל מה שאני רואה ברשת, כי יש בסטים, וואו, כמה משחקים ודברים שאנשים מכינים וזה, וואי, זה מגניב, ובכללי יש את ה... זה עם החרבות. בלייד אנד סורסרי, זה נראה משוגע, ויש את כל משחקי רובים וזה, זה אני. בקיצור, זה אני, כל הקרבות בברים, שטויות וכאלה. טוב, הסט, פשוט, איך שהם ארגנו את זה? חבר'ה, זה נראה מושלם, אני אוהב שמארגנים ככה דברים, יש לזה כל דבר, יש לו קופסה משלו. טוב, זה השלטים.
בינתיים מרגיש סבבה, זה הדבר הזה שבחי השם שלו שמחזיקים את היד. זה מרגיש סבבה. וואו. סתם לא, זה פה זה לא וואו כמו הוואו שהיה אז. אגב, הנה פלייסטיישן 5 פה לידי. אתם לא רואים אותו, רק את האוזניות. טוב, בקיצור, שעוד מרגיש טוב, זה כנראה הפרס הרגיל, זה זה. זה הסטיק של התזוזה, X זה זה. מניו, אוקיי, מגניב. פה יש עוד משהו. אותו עיקרון, הצד ימין, עם עוד איזה כפתור שהוא, לא, שהוא שונה מזה. צריך לשים לב לזה שמשחקים. טוב, וכמובן יש את ההדסט עצמו, שהבנתי שאני יכול לשחק אותו בלי משקפיים, יכול לשחק אותו עם משקפיים. בכל מקרה, אני כנראה... שיט. טוב, בכל מקרה... בוא נראה מה נפל לי. קרטון חסר תועלת. קיצור, חבר'ה, יש פה את הקבל, כן, זה מחובר עם קבל, זה לא הקווסט. למה אתם שואלים קבל? כי אני מעדיף לשחק במחשב בישיבה בסבבה, מבלי להפיל את החדר, למרות שיש לי פה מקום, באמת, אני יכול לשחק פה עם קווסט, להסתובב ביפן, כאילו יש לי פה מלא מקום גם בגינה, וזה אני יכול לשחק איפה שבא לי, אבל אני עדיין מעדיף את זה ככה עם קבל. כבר יצא לי לשחק עם קבל ולשבת וזה, זה סבבה, אין לי בעיה עם זה. מה זה, זה, יש פה עוד משהו, לא בעיה. נפתח את הקבל הזה. בואו נהם ינדסו את זה לרמה של... מה זה? מה זה? טוב, הקבל יוצא מפה. לא יוצא. מי שסידר פה את הקבל לפני שהכניס את זה יצא סתום. טוב, ככה. אז הקבל עובר פה בצד, וואלה, אפשר להנדס את זה שזה יעבוד אחר, אפשר גם להזיז את זה לצד ימין כמו שאני רואה, איך שנוח לכם יותר, זה יפה, אני אוהב את הרעיון הזה שזה מודולרי וצדר את זה איך שנוח לך, אני רואה שפה יש חיבור אחד, אבל פה אין חיבור, כן, רק בצד שמאל החיבור, אז אם אתם רוצים אתם מעבירים את זה מפה, אבל זה מפעיל יותר כוח. טוב, בקיצור, אני לא יודע אם אני יכול לשים אותו עכשיו, כי אני צריך להנדס את זה עם המשקפיים, אבל בכל מקרה, בוא נראה. נפתח את ההוראות, נראה אם יש איזה משהו מיוחד. יש סוללות. בשביל... זה בשביל השלטים? בוא נראה. טוב, בוא נראה. והסוללות. ויש פה גם חיבור. יש פה איזה משהו. סוללות. וואו, מתחיל להיות לי חם. יש כאילו הקיץ חוזר אלינו. טוב, בוא נראה מה הגיע לי פה, הגיע לי פה איזה דיסק און קי. השאלה, מה זה? אם מישהו יכול לענות לי בתגובות, זה יהיה מצוין. אני יודע שזה ה-USB, זה הפורט, אני אחבר אותו ואז מה? טוב חבר'ה, עזבו שטויות, אני מדבר שטויות בערמות. טוב, ככה. אז זה האוקולוס ריפט S. אני אחבר אותו, ואתם תראו אותו בסרטון אחר, כי כרגע אני לא יכול לחבר אותו, יש לי דברים אחרים, מחויבויות אחרות להראות לכם. אבל, אחרי שאני אחבר אותו, אני אציג אותו בפניכם, ואנחנו נשחק כל מיני דברים, לפעמים גם בלייב. מגניב להלאה, השאלה זה בלייב, רק איך אני אראה את התגובות שלכם וכל מיני כאלה, זה רק יהיה אם אני צריך להנדס את זה משהו שם בכל השטויות האלה. קיצור חבר'ה, מה שאני מנסה להגיד זה תודה רבה לכם מי שצפה עד עכשיו, וחשוב לי מאוד שתכתבו לי בתגובות איזה משחקים אתם הייתם רוצים שאני אשחק באוקולוס, מה הייתם רוצים לראות את זה על הפנים שלי ומשחק עם בן, עם אח של בן, עם... לא משנה עם מי, יש לי מלא חברים שיש להם את זה, ואני רוצה לעשות מלא סרטונים מהדבר הזה, אני מאוד מאוד אוהב VR, ואני חושב שזה העתיד לדעתי, ואני אומר שאם אנחנו, אם אתם בעצם תגידו לי איזה משחקים אתם רוצים לראות אותי משחק, ספציפית אותי, אז יהיה מדהים, כי אז אני אשחק אותם, ואז נוכל לעשות צחוקים ביחד, ואני אעשה סרטונים ועריכות מגניבות, אז דברו אליי, וזהו חברים, עד כאן הסרטון של ה... אנבוקסינג הזה, אמנם הוא די קצר, אין בו איזה משהו מטורף, זה לא הפלייסטיישן 5, אבל גם זה אנבוקסינג ששווה משהו. חבר'ה, אנחנו הולכים לתקופת ה-VR גם של הערוץ, הולך להיות מלא דברים, מלא שגעות.
מחזיק לו ברגליים. רגע, אני... יו! הלוך הבא ל...